בעוד כמה חודשים יחגגו ילדי ישראל את חג החירות בליל הסדר, עם 4 כוסות מרור ומצות. אבל איך בכלל מגיע המצה לשולחן? זה הזמן לחזור לנקודה שבה הכל נולד. ברוכים הבאים למאפיית המצות שלכם, מבית היצירה והחוויה היהודית. סדנה חווייתית שבה כל ילד יכיר מקרוב את תהליך הכנת המצות מהחיטה ועד למצה טרייה מעשה ידיו. טוחנים קמח ברכיים ממש כמו פעם, שואבים מים שלנו מהבאר, מכינים בצק בשיטה המסורתית, מרדדים ומחוררים למצה מושלמת ועופים במקום. אלפי ילדים כבר הרגישו מקרוב והתרגשו. לפרטים והזמנות צרו קשר עכשיו 03-3060-123.